שעומד בראש העמותה והרוח החיה בה, כל העושים במלאכת הקודש וכל העוסקים בצורכי ציבור באמונה, ידידיהם ואוהדיהם, ברוכים תהיו בעצם נוכחותכם בערב הזה, שהוא למעשה קודש למען שלום הילד, ושלום הילד ושלום העתיד, ובלי העתיד אין לנו סיכוי, תוחלת ותקווה. יש הרבה עימותים, הרבה שסעים והרבה מאוד מריבות בתוכנו. אבל הבעיה בהי הידיעה היא כמובן נושא השלום הפנימי והחיצוני עם שכנינו מבית ומחוץ. יפו יכולה לשמש כדוגמה כיצד המיזוג עם תל אביב עולה יפה ומהווה מודל לחיקוי לכל האזור כולו. אם ירצו פעם לראות ניצנים של שלום, הבנה ושיתוף פעולה במזרח התיכון, כדוגמה אולי לעולם כולו, יבואו אל העמותה שלכם, יבואו ויראו כיצד ניתן בדרכי נועם ובנתיבות של שלום למצוא הבנה, אפילו רעות והרבה מאוד ידידות. לעזור לנערים ולנערות למצוא את עתידם בחיים, את המסגרת שלה הם רגילים, את הדרך למיצוי וביטוי כישרונותיהם, כל זה בזכותה של העמותה שפועלת שנים למען הערכים הנעלים ביותר ועליהם אנו מופקדים. הצלחה רבה לכם ותודה. תודה רבה, תודה גם ליוסף שוב.